יופגני בסרטון חדוש. אני פה עם אביב, אני יוטיובר שיושב פה, אז סליחה שיש רקע והיום נלמד איך עושים טיפים למקמק ואיך אני מצלם. יש מוזיקת רקע ורוצים גוגל, קודם זה מוזיקת רקע, במוזיקת רקע התבלבלתי איך אני מצלם, תכתבו יוטיוב. עכשיו פה אתם כותבים איך עולים לדרגה 10. לא, איך להוריד תוכנת מסך, גם אתם הולכים לזה, ואם אתם רוצים סרטון מעודכן אתם הולכים לזה, תגביר. אתם יכולים להיכנס לקישור לאתר של ישר, אבל לא תודה. אתם לוחצים פה, אתם מורידים, אני לא יכול להוריד עכשיו, זה פותח לכם את זה, ומפה אני מצטלם, ועכשיו איך עושים את הצ'יטים. עכשיו איך עושים את הצ'יטים, כותבים קודים, אתם רואים את זה, מקודים. עכשיו קודים נעבירים למקמק, קו מקודים 2016, קו אמצעי ויש משהו פה, אתם נכנסים. אני עשיתי ליוטיובר משהו אחד שזה... שתיים, שלי ושלך. לא, שתי דברים, זה וזה, יורדים. אני אראה לכם עוד שזה אמיתי, רואים? והוא רק בין שתי ימים. אביב, מה אתה רוצה לומר? משחקים עליך מקמק. תמשיך גיא. אם אתם רוצים דברים נדירים, אם אתם רוצים דברים נדירים, אתם הולכים איפה חליפת חייזר. אני אחזור לכם כשאני אמצא. הנה תלבושת של חייזר, אתם לוקחים את זה, אתם מקיפים את זה בצבע של... טוב, לנו זה ככה. אתם נכנסים למקמק, די אוויר. אתם נכנסים למקמקודים. לא, מקמקוד, זה מקמקוד. ואם רק רוצה להגביר את המוזיקה, אתם כותבים את זה, אתם פשוט מדביקים, קודם העתקתם, לוחצים פה, ואז לוחצים אישור, ותראו מה זה מביא לכם, את כל זה. עכשיו גיא, אתה יכול לקבל. עכשיו לוחצים עוד פעם אישור, יוטיובר, עושים ככה, אני כותב את הסיסמה, שהם ישמעו אותה. יוט. עשיתי, אני עושה את זה, לזכור סיסמה, אני עושה התחל. עכשיו אנחנו מתחילים לשחק. אתם רואים? יש תמונות, יש כמה תמונות, אתם לוחצים איפה שבא לכם חוץ מלמטה, כי זה חדש.
אם אתם רוצים למטה, אתם חייבים גם לעשות סרטון, ואחרי זה אתם כותבים להעלות את דרגה 10, ואחרי זה אתם לוחצים על זה, ואחרי זה אתם מקבלים. אני לא הבנתי כלום ממה שהוא אמר. אתם פשוט לוחצים אישור, ואחרי זה אתם משחקים. ואז אתם קיבלתם את הפריטים. תראו. גיא, עכשיו תורי לשחק. הנה, רואים? גיא, עכשיו תורי לשחק. קיבלתם? לא, בסרטון הזה אנחנו לא מקבלים. לקבל את הכסף, פשוט עושים את הדברים האלו, אותו דבר. 20,000. מעתיקים, וזהו, פה נגמר הסרטון. ביי ביי. ביי.